הפליג מאוד בקדושה, בגדולת הבורא יתברך שמו, אי אפשר לבאר זאת בכתב, אמר כי גדולת הבורא יתברך אין שיעור, כי נעשים דברים נוראים בעולם נפלאים נוראים מאוד, אין יודעים כלל. היינו שעדיין אין יודעים שום ידיעה כלל כללו. גם מה שנברר בבחינה ספר, בבחינת עולם, כי תכלית הידיעה שלא נדע. היינו, כי גם יוצר כל ידיעה וידיעה, אם שאפילו שמגיעים לתכלית של הידיעה, דיינו לא נדע, וכן, עדיין זה התכלית, כי זה התכלית הוא רק באותה ידיעה. אבל בידיעה גבוהה ממנה עדיין לא התחיל בכלל, כן למעלה למעלה. נמצא שלעולם אין יודעים כלל, לא, ואף על פי כן, אין זה התכלית, כי עדיין לא התחיל כלל להדעת בידיעות שלמעלה בזאת הידיעה שהגיע בה אל התכלית שלא נדע. גם הפליג מאוד בגדולת מעלת התשובה. ואפילו כשנופלים מאוד חד ושלום, כל אחד נפל למקום שנפל רחמן ליצלן, אבי כן אסור ליש עצמו, כי תשובה גבוהה למעלה מן התורה. על כן אין שום יאוש בעולם, כי מזכי יהיו נעשים מאמנותיו עניין אחר לגמרי, אמרו חז"ל יומה פיוו, נפחים העוונות לזכויות, יש בעניין זה סתרי נסתרות. רק הכלל שמכל הנפילות וירידות שבעולם רחמן ליצלן, יכולים לחזור אליו ידבר ונקל כי לידיעותו אין חקר, העיקר שהכל תולי בו שלא יהיה מייאש עצמו מליצוק אל השם, להתחנן, להתפלל אליו ידברך תמיד.